שם הריקוד דרכי נועם, על פי השיר של יהורם גאון. אני מתחיל בכיוון שמאלה, עליה לימין, לאחור ולפנים. סיבוב, סיכול לימין וסיכול לשמאל. אני ממשיך על קו מעגל עם פנייה ימינה. ימינה, פתח לאחור ועלה, סיבוב לאחור, פתח לאחור סיכול וסיבוב בשני צעדים. זה החלק הראשון, אני אראה אותו שוב. עלה לימין, לאחור ולפנים. סיבוב, סיכול לימין, סיכול לשמאל. פנייה, פתח לאחור ועלה, סיבוב, פתח לאחור, סיכול וסיבוב בשני צעדים. חלק שני, עלה שהייה, סיכול חילוף, לאחור ולפנים, תימני בימין וצעדת חילוף לעמדת מוצא. אחת, שתיים, שלוש. פעם שנייה, עלה, סיכול חילוף, לאחור ולפנים, תימני בימין, אחת, שתיים, שלוש. את החלק השלישי אני מתחיל על קו מעגל עם פנים החוצה, דרוך אצבעות, ואז אני מפנה את רגל שמאל למרכז, קדימה ואחורה. דרוך אצבעות, כפיפה וסיבוב בשני צעדים. פתח סכל אצבעות לאחור ולפנים, פתח סכל אצבעות לאחור ולפנים. סיום הריקוד לכיוון המרכז, כפיפה לאחור, סיכול חילוף, לאחור ועלה, לאחור ולפנים, סיבוב בשני צעדים. אני אראה את החלק השלישי שוב, דרוך אצבעות, דרוך קדימה ואחורה. דרוך אצבעות, כפיפה, סיבוב בשני צעדים. פתח סכל אצבעות, לאחור ולפנים, פתח סכל אצבעות, לאחור ולפנים. סיום הריקוד, לאחור, סיכול חילוף, לאחור ועלה, לאחור ולפנים, אחד, שתיים. דרכי נועם, יהורם גאון. מסוף העולם עד סופו, היא תאיר לך את הדרך, מלבדה אין עוד תורת חיים לערך. מהרקיע כפלא הפציע, כנס תתנוסס בגאון. מהרקיע אלינו הפריע, להשפיע להרבות צמאון. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. כעמוד הענן יומם, וכעמוד האש בלילה, מורה את דרכינו כאן, עד אין סוף אין לילה, עד אל הרקיע נוכל להגיע, נזריע אורות מלואה, עד לרקיע נוכל להשפיע על כל עולמות הבריאה. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום.